את מזיזה אותי. עוד שנייה אתה מנגן. תראה את השיניים שלו. עוד שנייה אתה מנגן באמת. השיניים שלו. איך יצא? וואי, הרסת אותי, היה שלב שכבר עוד שנייה התחלת לנגן באמת. התחלתי כי אתה הרגת אותי וכל האבק הזה של הזבל של הגיטרה שלו, שלא מנקה אותה בכלל. ילדתי שלי, אל תלכי לבדך בשדה הנטוש. טן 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 טן